הראשון שיצא לקרוא כשפקד מקבל משימה זה מה שאני קורא שלב החלטת המפקד. והחלטת המפקד היא לא פרי של סימפוזיון והתייעצויות, המפקד מקבל את החלטתו הבסיסית לבד. תמיד תקבל את ההחלטה לבד. אריאל שרון היה שם תמיד, בנקודות ההכרעה, בראש. לוחם, מפקד, מצביא ומנהיג. כך בנתיבי האש והמלחמה, כך גם בשדה הפוליטי. אריק שרון, האיש שהעז וניצח. אריאל שיינרמן נולד בכפר מלל. בגיל 14 התגייס להגנה, ובמלחמת העצמאות פיקד על מחלקת החוד של חטיבת אלכסנדרוני בקרב על הטרון. הכוח נתקל באש עזה, קליע מפלח את ביתנו. לחוד עם חייליו בשדה ההריגה, הוא ממשיך לפקד קר רוח. שם נצרבת בו התפיסה שלא מפקירים פצועים בשטח. לעולם לא. העצמאות הושגה. אך ישראל חסרת עונים מול אלפי חדירות המסתננים. 1953, שרון כבר סטודנט נקרא אל הדגל. הוא אוסף קומץ לוחמים מצטיינים ומקים את ה-101, יחידת קומנדו קטנה שמחזירה את היוזמה לצהל. יחידה כמו שלנו הייתה מקבלת פקודה בבוקר, מבצעת אותה באותו ערב. היחידה מבצעת מערבים ופשיטות רבות בעורף האויב. אין משימה שלא נוכל לבצע, תובע שרון בלהט. לא חוזרים עד שמבצעים. ימיה של המאה ואחת קצרים, אבל השפעתה על האויב עצומה. לא פחות ממנה, השפעת היחידה על הפיקוד בצהל, על תפיסת הקרב והיוזמה ההתקפית ועל מדינת ישראל כולה. לאחר חודשים ספורים, מתמזגת היחידה עם גדוד 890, הצנחנים, בפיקודו של שרון. בשלוש השנים הבאות, יישא הגדוד שהופך לחטיבה כמעט בכל פעולות התגמול. שרון מוביל ומציב סטנדרטים חדשים של לחימה ופיקוד, תכנון מהלכים טקטיים יצירתיים ותחקירי אמת נוקבים. ומעל הכל, חתירה למגע ומאמץ להכרעה. זו רוח אריק, רוחו של צהל עד היום. תחת פיקודו של שרון, יוצאת חטיבת הצנחנים למבצע קדש, ומצניחה לראשונה בתולדות מדינת ישראל גדוד צנחנים בכניסה המזרחית של המיתלה. שרון יוזם, מחליט ומבצע. 10 שנים אחר כך, שוב שועט צהל לעומק חצי האי סיני. שרון, אלוף צעיר, מתכנן ומוביל את הפריצה למערך המצרי באום כתף ואבו הגלה, בקרב שנחשב מופת לתכנון יצירתי וביצוע. נדמה לי שעשינו דבר גדול, שישפיע על גורלנו להרבה שנים, הוא כותב. שרון משתחרר מצהל ומקים את הליכוד בקיץ 73. זו לא הפעם היחידה ביקים מפלגה מובילה, אבל באוקטובר פורצת מלחמת יום כיפור. שרון מוזעק לחזית. כהרגלו, הוא מוביל בפלוגת החוד. יחד עם הלוחמים, יוזם, דוחף ומפקד על צליחת התעלה. המהלך מכריע את המלחמה והופך תבוסה לניצחון. אני שהייתי עם הכוחות הקדמיים בשטח, לא איבדתי לרגע את ביטחוני המלא ביכולתו של צהל להעביר את היוזמה לידיו ולנצח. במלחמה מן ההכרח ליטול סיכונים מחושבים, והמעז מנצח. 4 שנים אחר כך, כשאנואר סאדאת ינחת בישראל, הוא ישאל ביציאה מהמטוס, גנרל שרון נמצא כאן? שרון, חבר כנסת, אבי ההתנחלויות. מנחם בגין ממנה אותו לשר הביטחון. אחרי שנים בהן נמצאים תושבי הצפון תחת איום הקטיושות, שרון עושה את מה שתמיד הצטיין בו. פריצה לעומק האויב, גביית מחיר והכרעה מהירה. תוך שבוע צהל מגיע לכביש בירות דמשק. אנשי אשף ומפקדותיהם מגורשים מבירות. ילדי מטולה וקריית שמונה שוב יכולים לישון בשקט. אלה רגעים רבי משמעות עבורי. חיי הוקדשו לשירות המדינה וביטחונה. אני נכנס לתפקידי לחידת הקודש ורואה את עצמי כחוליה בשרשרת היסטורית של עם גדול. בשנת 2001 נבחר שרון לראשות ממשלת ישראל. שנה אחר כך הוא יוצא שוב להגן על אזרחי ישראל במבצע חומת מגן. ישראל בהובלתו מוכיחה שאפשר להכניע את הטרור. ואז, חגור ביוזמה ובנחישות, יוזם שרון את תוכנית ההתנתקות מעזה. עוד מהלך משנה מציאות. במבט לאחור, נראה לי שאני כ-60 שנה בחזית כבר. החלטתי לעשות
כל מאמץ לנסות ולהגיע לימים אחרים לשקט ולשלום. הוא עוזב את הליכוד ומקים את קדימה. הסקרים צופים למפלגה בין 40 ל-50 מנדטים, אלא שב-4 בינואר 2006 שוקע שרון בתרדמת. חודשים לפני שהוא מתמוטט, הוא מסביר ללוחמים את סודות הפיקוד. הוא רושם על פתק קטן, תמיד לדבר עם האנשים, לדבר בשקט, לא לצעוק, לאהוב אותם, ובאותו זמן לא לוותר להם על שום דבר. גם חבר וגם מפקד חסר פשרות. אריק שרון, הלוחם מכפר מלל, מפקד נועז, מנהיג בלתי מנוצח ומדינאי אמיץ. אריאל שרון נפטר ב-11 בינואר 2014.